אומרים שאצלנו עובדים הכי קשה, שלימודים פה לא מכינים לעולם האמיתי, ושממילא שוק כזה תחרותי לא מתאים לכל אחד. אומרים שהמרצים כאן הם המרצים הכי קשוחים בארץ, שהכל נורא תיאורטי, וכשתרצה להסביר לחברים מהבית מה למדת, אף אחד לא יבין. וממילא כל האפליקציות האלה גם ככה לא הולכות לתפוס. אומרים עלינו שיש פה רק חנונים, שהספרייה זה המקום היחיד שאנחנו מבלים בו. אומרים שכולם פה סוג של רובוטים, ימים שלמים רק כותבים קוד, ושהיומיום שלנו עמוס, אבל כשמתחילה תקופת הבחינות אז אנשים באמת מאבדים את זה. הכל נכון, וגם בוגרי הטכניון הם הבוגרים הכי מבוקשים בישראל. סגן נשיא בכיר לטכנולוגיית חומרה באפל, המדענית הראשית באיבי, וסגנית הנשיא הבינלאומית למחקר באמזון, למדו כאן. הכי הרבה פרסומים בתחום מדעי המחשב יצאו מפה, ובוגרי הפקולטה למדעי המחשב בטכניון מרוויחים יותר. אז אומרים,